משה, משה. עוד פעם היא צועקת. משה, המים קרים, כולי רועדת, מים הדוד. נמאס לי מהצעקות בבית בגלל הדוד. אני יורד לחנות של חבוש. מבצע חמם, פרטים אצל חבוש. מותק, אמרתי לך, אצל חבוש, כל פריט להיט. הקריירה של יוסי חבוש כשכיר שעובר מעבודה מזדמנת אחת לשנייה עברה תהפוכות ומאמורות רבות. לאחר שנים רבות שבהם עבד כחשמלאי בשביל אחרים, הוא מחליט להיות עצמאי ולהקים עסק משלו. הוא חושב לפתוח חנות למוצרי חשמל. יוסי מוצא חנות ריקה בקריית נורדור. הבעלים של החנות שואל אותו אם הוא בא במטרה לפתוח חנות לחומרי בניין, ויוסי מבלי לחשוב יותר מדי עונה לו מיד כן. יוסי עובד יומם וליל על הקמתה של החנות. הוא רוכש את המעט שהוא יכול בשביל למלא את המדפים, ואת המדפים הריקים הוא ממלא בקופסאות ריקות, בכדי שלמרית עין ייראו מלאים. בשנת 1981 הוא קונה את החנות הראשונה שלו. בכל הנוגע לעסק, היה יוסי מלך השינויים והחידושים. בכל שלושה חודשים הוא מבצע שינוי בחנות, אם מבחינת הסדר של תכולתה, ואם מבחינת עיצובה ואופייה. חבוש מחפש מבצע חדש, איתו יוכל למשוך עוד לקוחות. הוא מבריק עם רעיון חדשני שהיום נתפס כמובן מאליו. מכירת ארבעה מוצרים כשהחמישי ניתן ללקוח בחינם. הוא מפרסם מדי פעם במקומונים את החנות ועושה זאת באופן לא שגרתי וחדשני. הוא משתמש בקומיקס מעשה ידי ורדה ואחותה אורלי, ובפליירים של מבוכים המסבירים איך מגיעים לחנות של חבוש. פרסום מושך קהל ובלתי שגרתי זה היה פרי יצירתם של חבוש ומשפחתו, ללא ייעוץ של חברת פרסום או יועצים שיווקיים. במאי 1990 התגלגל חבוש לקנות עסק חדש באופן לא מתוכנן וספונטני לחלוטין. וכך נוסף עסק שני שנקרא חבוש לבניין 1990, במקביל לחנות שנקראה חבוש מוצרי החזקה. בטיול לארצות הברית ב-1989 מבקר יוסי בחנויות ועסקים לחומרי בניין. שם הוא נחשף לסגנון עבודה ושיטת המכירה הנקראת DIY, Do It Yourself. שיטת עבודה זו הייתה זרה לישראל של אותם הימים. יוסי מקבל החלטה לעשות שינויים בשיטת המכירה שבחנותו. בנוסף לחומרי הבניין, הוא מוכר בחנותו מתנות, כלי בית ומצעים למיטה. החנות נקראת חבוש, החנות הוורודה של ורדה. בשנת 1997 הוא בונה במו ידיו, במשך חודש שלם, מעל החנות בקריית נורדו, משרד בקומה השנייה. לאחר 20 שנה מרגע פתיחת החנות הראשונה, סוף סוף היה לו משרד לשבת בו. משנת 1989 מחליט יוסי שבמקביל לבניית העסק האישי שלו, הוא מעוניין לתרום לקהילה. הוא מחליט שתרומתו תהיה לזקנים. הוא מקים את המרכז לזקן, שהיווה מועדון למבוגרים, כשלאורך שנות הפעילות הראשונות שלו, הוא תחזק אותו. במהלך כל חג הוא הביא לזקני המקום מתנות ואומן מופיע על מנת לשעשע אותם. בחגים הוא נהג להוסיף מכשור ומוצרים למקום כמו טלוויזיה, וידאו וכו'. במקרה בו אחד מהם נתקל בבעיה בביתו או הזדקק לעזרה בתיקון של משהו, דאג יוסי לשלוח אליו בעלי מקצוע ללא תשלום. בשנת 2004 הוא משנה את שם החברה לחבוש, יש רק אחד. יש בדרך כלל אנשים שבונים עסק. אני גם בניתי עסק, והעסק בנה אותי. חבוש, בוקר טוב. המגרש הקטן שפתח בנורדו הוא מעביר מאוחר יותר למושב בני דרור למגרש רציני יותר.
ועד היום, אחרי 30 שנה, ואחרי שכבר אני חושב שאני עומד נכון על הרגליים, עדיין אני היפוכונדר בעסק. כאשר חוזר יאיר בנו מטיול לאחר צבא, הוא משתלב כסגן שלו, מטפל בנושאים רבים, מריץ עניינים ועושה כל תפקיד אפשרי בתוך העסק. סוד ההצלחה בכלל, שזה אולי לא אמר אבא שלי, אולי הוא קצת צנוע, אתה צריך להיות עם אופי שלא שיחה, שאם החלטת לעשות משהו, אתה עושה אותו, גם אם זה עכשיו להזיז אב, מפה לפה, הוא עושה את זה, והוא אמר זמן וזה יהיה בזמן הזה. הוא קונה עסק בתלמון שהיה במצב מאוד ירוד. עם פתיחת העסק ורדה ניהלה את המקום והשתלטה על העניינים. הוא מפתח את המקום עם הידע וההשקעה הרבים שהיו ברשותו, והוא תופס תאוצה. היום זהו הסניף הכי מצליח של חבוש. חייב לפחות 50% מההצלחה שלי לברדה. איפה הייתו באיזשהו במים, לא משנה לכל שטות או קוריוז או איזה רעיון משוגע שהיה לו, ועל הרבה רעיונות כאלה, הלכה איתו הרבה אני איתך. ב-2006 נפתח הסניף בכפר יונה, וגם כאן, ורדה הייתה שם מההתחלה. מה שיש אצל חבוש זה המקצועיות והיחס חם שכל לקוח מקבל ולא משנה מי הוא ומה הוא. הקטע שאנחנו בעצם מוכרים פתרונות, לא מוכרים מוצר. אייס בא מוכר את המוצר הזה, זה המחיר אדוני, take it or leave it. אני בא מוכר פתרון, זאת אומרת, בא בן אדם עם בעיה מסוימת, אני מרוצה אותם פה עם פתרון. גם אם הוא עצם פה עם 10 אגורות וגם אם הוא עצם פה עם 1,000 שקל. לאחר 5 שנים קשות של המשק בכלל והעסק בפרט, ב-2008 העסק מתרומם ומתייצב בצורה טובה, וכיום השמיים הם הגבול.